אז מה קורה אנשים מהשעות ואנחנו בפרק של טלטאביז. סתם, לא באמת טלטאביז. אנחנו בפרק של קלאש רויאל. אוקיי, אז זה הדבר הראשון שאנחנו נתחיל לשחק. נעשה התקפה בלייב או... בוא נראה מה יש לנו כאן. יש דווקא דברים יפים, אבל פשוט בוא נתחיל בלייב. אני יודע שאני לא ארנה משהו, אך אין אגדה בלי אגדה. עוד מעט אני ארנה 3. אני אזיז את הפנים שלי לכאן. מה זה גם מוחיקן דסיו? סנוב. אל תדאגו, אני אשים לפה את ההר מסכן. הלך עליי. אוקיי. טוב, טיפלתי בו כמו שצריך. נקמתי בו את נקמתי. אוקיי, אז הוא עושה לנו פה משהו. חבלז. אני באמצע... אני באמצע ההתקפה. הנה באמצע. או בראדה! יש? הקמתי. הלך עליו! באמת, אין כזה. הורדתי לו את הטאון. לא. טאוור. אתה נכנסת בי, אל תדאג, שתי הטאורים שלכם בחוץ. אל תדאג, נלמד אותך מה זה לשחק נגד מלכים סיסים כמוני. אני אטפל בכל שצריך, אל תדאגו. הוא עושה עם זה בכפיים. אני אראה לו מה זה. טוב, כקבל גבוהי. לא. טוב, יריתי על הוואקבר קטן. טוב, אל תדאגו, אני טוען. שם לו פה עוד הפרעה. שם לו פה ארמי סקלטונס. שם לו צד שני מילי פקה. פקה דואה. אוקיי, פרצתי לו טאוור אחד. יוצאים לטאוור השני. שמתי לו פה וויץ'. איזה וויץ' על הביץ'. שמתי לו גם פרינס. שמתי לו ארמי סקלטונס. איזה קטע השתלם עם הפרינס. וניצחתי אותו 3-0. זו הייתה התקפה בלייב מאת רנה. אוקיי, אז פה אנחנו נכנסו בהתקפה בבליית. טוב, די, זה לא יפה ביוטיוב. אוקיי. לאט בסלואו מושן. טוב, ניגע בו בכל מיני דברים. אוקיי. יש לי אחלה סדר, כמו שאתם רואים, פרינס, וויץ', ארמי סקלטון, מיניאנס, ביבי דרגון, מיני פקה, בלון ופיירבול. מתחילים בליית. יאללה, עוד תקופה בלייב. אני פה הפרינס. אני פה הפרינס המערך. אני אגיד לכם אותי. כן, זה אני היפה. החתיך. המשורק תמיד. נעשינו על הוואטסאפ. ביי. חשב שהוא גבר עם הענק. שם לי מיניונים. וואו. זה ברברים. שם לי מיניונים. וואי, מיניונים שלו ממש. כן, אני במיניון.
אוי אוי, שמתי לו מיניונס. בבקשה לא. נקמה. לא נקמה. וואטסאפ פרופים. זו הוכחה ליוטיוב. אל תדאגו ברברים, גם לכם יש עת לסוף. אוקיי. טיפלתי בו כמו במרצדס, בלי שמן במנוע. חבלז. Like barbarians. כנראה הוא היה ארנה 3. אל תדאגו, הכנתי להם ווחד התקפה. ווחד, תדעתי לנטה. מיניונינס. שמתי לו מיניונינס. מיניונים. אוקיי, ארמי סקלטונס. הורדתי לו טאוור. שמתי לו עוד מיני פקה. what the fuck, מה קרה בביתנו? מיני פקה. מלא ארמי סקלטון. עוד וויץ' ביץ'. 3-0. טוב, נחזור לכם שנסיים את הלולו. אז חזרנו ויש לי הודעה קצרה. עוד נלחשו 2 משחקים. אני עובר לארנה 3. אוקיי. יש לי פה זה, בואו נפתח בשבילכם. מה זה? מוסקטר היחיד שהיה נורמלי בינינו שישאר גם הסוד הקטן הזה. אוקיי. היום יש משחק יורו? טוב, לא יודע. אני לא יודע את היורו. אוקיי. זה לא ארנה 3. זה לא מוזר. אנחנו משחקים בו ביש. או, זה בליעה. טיפל אותו. אבל למה זה טיפול שמקרבים? זה? אל תדאגו, הכנתי לו הפתעה. הכל יהיה מעכשיו אביבי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ביוטיוב ואנחנו בדרך רואים ברברים, שם לו מיליונים. הולי שיט, אני שם לו כאן את אבידאג, במקום בחברה מסכלת כאן. ביי קלאש רויאל, אנשים שמגיעים. לא יודע מי זה. טוב יאללה, אני עושה לו. בטח שיהיה רבן. טוב, אבל טיפלתי אותו טוב בפייר הבול. תודו בליאט, תודו אנשים פה במדהימים. בטח הוריד את לא. הוא טוב יחסית, 2 התקפות הצלחתי. התקפה שלישית גלידה. אוקיי, אז מיד אחזור לכם שאני אחזור לכם. באתי להגיד טוב, שם לו ארמי סקלטון, שמתי לו את הפרינס, נכנס להתקפה, שם לו כאן, שם לו פיירבול, הורדתי לו את האוור. ההגנה לא! מה ציפית? Fuck you.
ספיד דרגון. אני חייב לנצח, אני חייב. יהיה לי עוד קרב אחד לעלות ארנה. אין סיכוי, זה בין שתי קרבות. המנצח עובר את הארנה הזאת. כולם רוצים לעבור אותה כבר. לאף אחד אין כוח להישאר. שמו לנו לפחות שירים נורמליים, השירים שאני חולה. חולה עליהם. לא. טוב. תראו את זה. תנסים חלקם לחכה לביורים. תראו לנו. בום. אני חושב שאני אשמח. ונגן. הייתה שאני מפסיד. לא הפסדנו, לא ניצחנו, אז נעשה את זה עוד. אז אנחנו לא הפסדנו, לא ניצחנו. מבאס מאוד. כן. מבאס אותי מאוד. הייתי יכול לעשות פה אחלה. את אחלה חביבה, ניי. מי שרוצה להצטרף לגרעין שלנו, קוראים לנו הגיימרים של לוד. אוקיי, אז תצטרפו אלינו. אוקיי, אז נסיים את הפרק. ביי חברים, יאללה ביי. ביי.